למה רבי אבין הנביא הנפטר מן המת עד יאמר הולך לשלום וללך בשלום שנאמר ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. כמו שאמרנו אתמול, המאירי אומר שכשאומרים לשלום זה לשלמות, כשאומרים בשלום זה כבר לשלמות, זאת אומרת שאותו אדם הוא שלם. אז אם אומרים לאדם חי עדיין עושים את התיקון, אומרים הולך לשלום, ממשיך לחיות, יש לך עוד הרבה מה לעשות פה, חיים ארוכים. אבל מת, אם תגיד הולך לשלום, זאת אומרת שאתה עד שהוא יגיע לתיקון שלו צריך לעבור שם שבעה מדורים ועוד ועוד, זה לא ברכה. לכן הנפטר מן המת לא יאמר הולך לשלום אלא הולך בשלום שנאמר ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. אמר רבי לוי בר חייא, היוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש ועוסק בתורה זוכה ומקבל פני שכינה שנאמר ירדו מחיל אל החיל יראה אל אלוהים בציון. מה זה זוכה ומקבל פני שכינה? הגמרא אומרת בסוטה שיש ארבעה שאינם מקבלים פני שכינה: חשמל, חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרע וליצנים. זה ראשי תיבות חשמל. מה זה אינם מקבלים פני שכינה? לא כתוב שאין להם חלק לעולם הבא. אתם לא מקבלים פני שכינה. מה הפירוש? יש איזה אדם ברחוב, אתה רואה אותו, אתה בורח ממנו קילומטר. למה? אתה יודע, הבן אדם הזה, רק שלא יפגוש אותי. אם הוא יפגוש אותי, זה עלוקה, זו מילה יפה לעומתו. שלא ישגע אותי, לא משחרר אותי כשהוא מדבר איתי. תתאר לך, יום שישי, לפני כניסת שבת, אתה עסוק לסדר את הסירים, פתאום הבן אדם דופק אצלך בדלת. כן, מה קרה? אומר לך, תשמע, כל המשפחה שלי נסעו, אין לי איפה לעשות שבת. אתה יכול לארח אותי? יהודים רחמנים, טוב, יאללה, כנס. אתה לא מסתכל עליו, אבל צריך לקבל אותו, כן? טוב, יאללה, כנס, שב. קט חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרע וליצנים, יש להם חלק לעולם הבא. אבל כשהם יגיעו, טוב, יאללה, כנסו. שבו שם בצד, כן, תכף יגיעו אליכם. זה מאינם מקבלים פני שכינה. אבל לפני יוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש, זוכה ומקבל פני שכינה. אמר רבי חייא בר אשי, אמר רב, תלמידי החכמים אלה הם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. עכשיו כולם יכולים להגיד. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי החכמים, מרבים שלום לעולם, שנאמר, וכל בנייך ומודה אדוני, ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בנייך. שלום רב, ואוהבי טובתך ואינה ומכשול, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, למען החיים ורעי לברן השלום בך, למען בית אדוני אלוהינו הבקשה טוב לך, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, מדרן עליך ובהר, וסליק עליך מסליק על המסכת ברכות בלנדר. אדרן עליך מסכת ברכות ואדרך עלה, נעתן עליך מסכת ברכות ונעתך עלה, לא נתנשם אליך מסכת ברכות ולא נתנשם מינה, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתה. אדרן עליך מסכת ברכות ואדרך עלה, נעתן עליך מסכת ברכות ודעתך עלה, לא נתנשם אליך מסכת ברכות ולא נתנשם מינה, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתה. אדרן עליך מסכת ברכות ואדרך עלה, נעתן עליך מסכת ברכות ונעתך עלה, לא נתנשם אליך מסכת ברכות ולא נתנשם מינה, לא בעל מעדן ולא בעל מדעתה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולא יאותנו, שתהיה תורתך ומלותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סורחם בר פפא, אדם בר פפא, זהו בר פפא. ערבנה, אדוני אלוהינו, דברי תורתך בפינו ובפי עולמך בית ישראל, ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יהודי שמך ולמדי תורתך ואוהבי תחכה בני מצוותיך כנעול המילי ואילי בידונים בחוקיך למען לא ירוש לעולם נשכח פיקודיך כי בא מחייתני ברוך אתה אדוני למדני חוקיך אמן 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 סלע ועד מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולא יעמודנו ששמת חכן מיושבי בית המדרש ולא מיושבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי הרבה והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידנו לבאר שחת, אנשי דמים ורבו אלוהים חצויים מהם ואני אבטח בך. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, כשם שעזרתנו לסיים מסכת ברכות, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה. וזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי החכמים יעמוד לנו ולזרענו שלא תבוש התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד העולם
ותתקיים לנו ותלכך תמיד אותך בשומרך תשמור עליך ועל קיצות הייתי שמחה כביר בימיך ויוסיף לך שנות חיים ורובך ימים בימיה ובשמאלה אשר בכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו גדל והתקדש שם רבה ועמד הוועתיד להתפקדה ולהפגע מתייה ולהסקה לפייה ומה ולמקנה כבדך דרים שלם ולשחרר את חבר בגבר ולמחר תמוכנת ומוכרעה מהרה ולהטבה תמוכנת ישמעיה להטרר ימליף קודשה בריחו ומלכותי ויקרה ומה יכון וביום יכון וחי דחוב את ישראל ועגל על זמן קריב ועמד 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 ושתפח מגמר ומתמורה ומתנשא ומתודה ותודה ומתעלה אשר מלך קודשה בריחו ולם אל כל מלכתה שירתה לפחתה ומחמתה למאות בעמבה ואימו אמן עד ישראל והרבנם והתמיד ומרה כל תמידי תמיד תמיד אז כמו את הגל אשתה לי בעדה מחלתה ואתה יהיה לנו חורון שלנו ונחלם חזר לכם ובדה מר השם היה והרעב ואימו אמן ושם אמר הבן שם היה חיים לסבר משמע ומחמה שדבר ופואה ומולה ושמח הכרה ורח והצלה ומחמה מול ישראל ואימו אמן עושה שלום עם אמרו החמה ועושה שלום עלינו ועל כל אמרו ישראל ועימו אמן. אנחנו נתחיל את שתי שורות מהמשנה של המסכת הבאה. משקים את השלמים במועד ובשביעית בין ממעיין שיצא בתחילה בין ממעיין שלא יצא בתחילה, אבל אין משקים לא ממעל גשמים ולא ממעל קולון ואין עוזים מגיעות לגפנים. בעזרת השם ביום שני שעה 8:15 התחיל שיעור מסכת חדשה. ברוכים הבאים.